על כן אמרו המושלים בואו חשבון. זה פסוק במדבר, ופרשו חז"ל, המושלים אלו המושלים ביצרם. בואו חשבון, בואו ונחשוב חשבונו של עולם. כי מי שאינו מושל ביצרו, לא ישים עצמו לזה לעולם. אך המושלים ביצרם, הם יעשו את הדבר הזה, וילמדו לאחרים לעשות אותו. הלא האדם, רוב שנות ימיו, עומד לחשוב חשבונות עסקיו, עסקי חיי שעה. ולמה לא ישים אל לבבו, אפילו שעה אחת, גם לזאת, לחשוב מחשבת ממנו? מה הוא? ולמה לא בא לעולם? למה הוא בא לעולם? מישהו חשב על זה? למה בא לעולם? ומה מבקש ממנו מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? ומה יהיה סוף ענייניו? זאתי התרופה היותר גדולה וחזקה שתוכל להמציא נגד היצר. והיא קלה, ופעולתה גדולה, ופרי הרב. שיעמוד האדם בכל יום לפחות שעה אחת פנוי משאר המחשבות, לחשוב רק על העניין הזה שאמרתי. וזה למעשה מה שהוא מספר לנו ומלמד אותנו גם בתחילת ספרו, מסילת ישרים. זה למעשה מה שאומר התנא פרקי אבות. עקביה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. דע, מאין באת? לאן אתה הולך? לפני מי אתה עתיד לעשות דין וחשבון? לפני מי אתה עתיד לתן דין וחשבון? זה למעשה מה שהוא כותב כאן, שמה באת לעולם. אלה למעשה השאלות הכי חשובות שקיימות. אבל תצאו בבקשה רבותיי. תשאלו בן אדם ברחוב, חשבת על זה פעם? לא. ולו פעם אחת לא. ולמה כבר בייר לנו הרמח"ל בתחילת מסילת ישרים, שהיצר הרע לא נותן לו. אתם זוכרים? כסוס שוטה במלחמה. ובן אדם יש לו כל כך הרבה דאגות ומחשבות ומה לא. תשאל בן אדם מה אתה חושב, שכל אחד מאיתנו ייקח עת ויחשוב מה הוא חושב כל דקה. אלף מחשבות. ו-99 מהם זה שטויות. מה ההוכחה שלי שזה שטויות? אם אני אגיד לבן אדם, מה חשבת לפני שעה? תיקח את תכתוב. הוא לא זוכר. לפני שעה, מה אתה? שני לי? לא זוכר. וכל דבר שאנחנו עשינו וזה חשוב, אנחנו זוכרים לא רק שעה ולא רק יום. כל הדברים שיחסית לפני 10 שנים הם חשובים, אתה זוכר? שלא לדבר על לפני שעה. סימן שמה שאנחנו חושבים, זה לא חשוב. זה לא שבן אדם יגיד, תשמע, כל הכבוד לעקביה בן מהללאל, כל הכבוד. האמת שלא טובות, אבל באתי לעולם, אבל אין לי זמן שזה. כי יש לי שאלות יותר חשובות. יותר חשובות? נו, בוא נשמע מה חשבת לפני שעה. אם זה כל כך חשוב, למה אתה לא זוכר? סימן שמה שאתה חושב זה שטויות. שטויות. ושטויות בן אדם לא זוכר. אז לפחות את הזמן הזה של השטויות תחשוב שאלות טובות. אומר רמח"ל בתחילת מסילת ישרים, אם בן אדם היה חושב, מיד היה משתנה לגמרי. לכן יצר הרע נותן לו כל הזמן לחשוב. אז פעם אנשים היה הרבה דאגות בראש. באמת ככה וככה. עכשיו בואו תראו. אנחנו חיים בתקופה שהסוציולוגים קוראים לה תקופת השפע. ממלחמת העולם השנייה, תקופה חדשה. אף פעם בעולם, בכל ההיסטוריה האנושית, לא הייתה תקופה כל כך טובה. אין ברמה של המזון, ברמה של ביטחון, ברמה של בריאות, תקופת השפע. אז לכאורה כבר היה לה איזשהו זמן. פעם, אני אומר לכם, לא גוזמה.
אנשים עבדו 14-15 שעות ביום. כל זה מהפכה תעשייתית. לא בשביל השוקולד, בשביל הלחם. היה באמת לא היה זמן. אבל לא יש הרבה זמן. אז מה עשה יצחה? המציא לאנשים כבר מלפני 60 שנה, 50 שנה, טייפים כאלה קטנים. ואז זה היה קסטות רק, לא היה זה. המציאו טרנזיסטור עם רדיו, עם כאלה קטנים. המציאו אוזניות. אז אנשים הולכים ברחוב כל הזמן באוזניות. באוטובוס באוזניות. זה עושה רושם שכאילו שהדור הכי מוזיקלי עם האדם הראשון. אז זה באמת ככה? למה באמת המציא את זה היצר עכשיו? התשובה כדי שבן אדם לא יחשוב. אילו הייתם לוקחים את האדם לפני 100 שנה, הוא היה כל הזמן חושב באמת את השאלות האלה. מה אני עושה, בשביל מה באתי, לאן אתה הולך? כדי למנוע ממנו, המציאו את כל הכלים האלה. אחד בגדולי אנשי המדע הגויים בעולם, הוא יש לו שני פרסי נובל, קוראים לו קורנד לורנס. הוא כתב ספר קטן, יפה, שמונת פשעי האנושות. והוא כותב כך. הוא הלך עם אשתו ביער, ופתאום הוא רואה עוברים, ואני מדבר אתם עכשיו בשנות ה-60, עוברים כמה צעירים על אופניים, וכל אחד מחובר לו בחגורה מכשיר, איזה ווקמן, ועם אוזניות בתוך האוזניים, וככה הם נוסעים. אז אשתו אומרת לו, תראה איזה טיפשים, יש שירה כל כך יפה של הציפורים כאן ביער. במקום לשמוע את השירה של הטבע, הם מחוברים לאיזה מכשירים אלקטרוניים. אמרתי לה, ככה אומר קורנד לורנס, הם מפחדים להיות לבד. הם מפחדים להיות עם עצמם. אז הם צריכים תמיד שבן אדם ידפוק להם בראש, ואז הם לא צריכים לחשוב בכלל. כי אם הם יהיו רגע אחד לבד, פתאום יצטרכו לחשוב. ככה אמר הגוי הזה, הגוי החכם. זה מה שכתוב כאן. הוא לא חושב. תחשוב לרגע אחד את הדברים הכי חשובים בשבילך. לא חושב. זאתי התרופה יותר גדולה שתוכל להמציא נגד היצר. לחשוב שאלות יסודיות. והיא קלה ופעולתה גדולה ופריה רב שיעמוד אדם בכל יום לפחות שעה אחת פנוי. זה למעשה מה שייסד רבי ישראל סלנטר את לימוד המוסר. פעם למדו רק תורה כל היום. רבי ישראל סלנטר ראה שהתחילה תנועת ההשכלה והרבה אנשים סגרו את הגמרא ונהיו לגמרי חילונים, גויים. אמר למה? הם לא חושבים בכלל. לא חושבים. כל שכן אותם שלא לומדים. כל בן אדם צריך לייחד זמן עם עצמו ולעצמו. ולחשוב באמת, כמו שהתחיל מסילת ישרים, יסוד החסידות ושורש העבודה התנימה שהתברר והתאמת לאדם מה חובתו בעולמו ולמה ישים מגמת פניו. ויבקש בלבבו, מה עשו הראשונים, אבות העולם, שכך חשק השם בהם. למה השם אהב את אברהם? למה? למה אהב את יצחק ויעקב? למה? מי עשה משה רבינו עליו השלום? מי עשה דוד משיח השם וכל הגדולים אשר ראו לפנינו? ויעלה בשכלו מה טוב לאדם כל ימי חייו לעשות כן גם הוא וטוב לו. הוא רוצה לדעת מה אני אעשה שאלוקים יאהב אותי גם כן. אז יתורו מחשבותיו לדעת באיזה מצב הוא נמצא ועומד לפי הנרצה. ייתן לעצמו דין וחשבון, איפה אני באמת? מה אני באמת? מי אני באמת? בדרך אשר דרכו אנשי השם, אלה מעולם הימה ואימיים, אני באותו כיוון. אני צועד בכיוון של אברהם. אני צועד בכיוון של יצחק, רגע, אולי בכיוון של ישמעאל. אני צועד בכיוון של יעקב, רגע, אולי בכיוון של עשיו. תיקח את המצפן, תבדוק את האזימות, תראה איפה אתה הולך. איפה אתה בכלל הולך.
ואם רב ממנו כוח היצר, ולא יכול לדין אם שתקיף ממנו. אומר בעדן, תשמע, יצאי, זה רק השעש. לא יכול לגבר עליו. הן לזאת חרד היה וצובח ככרוכיה הקדוש רבי שמעון בר יוחאי בתיקוניו, תיקון עשירי, וזה לשונו. ויילון לבני נשא, אוי ואבוי לבני אדם. דקו צ'בריחו אסיר אימון בגלותה, שהקדוש ברוך הוא כביכול אסור איתם בגלות. והוא מביא את הפסוק שאמר משה רבינו, ואיפן כה וכה, היה כי אין איש, אלא איש לדרכו פנו בעסקי דלהון, באוכין דלהון. ואומר, כל אחד עסוק עם הדברים הקטנוניים שלו, הילדותיים שלו, ולא מתעניין בכלל ברצון השם, במצב בבריאה, במצב של הנשמה, כלום. נכון, על זה בדיוק דיבר רבי שמעון בר יוחאי. על כולנו, היצר הרע מטלטל אותנו כמו עלה ברוח. עלה ברוח. כלל הדברים. האדם שאינו חושב על זה, קשה לו מאוד להגיע לשלמות. והאדם החושב על זה קרוב אליה מאוד. סוף מעשה במחשבה תחילה. סוף מעשה במחשבה תחילה. הדבר הראשון שאדם צריך כדי להתקדם בתורה, ביראה, בתיקון המידות, לחשוב. אני יודע. אתם יודעים עוד יותר. הם, כל הפורקי עול, מכנים אותנו שטופי מוח. אנחנו לא חושבים, לא כלום, אין חופש המחשבה, הרב אמר ככה, כתוב ככה, כתוב ככה. הם האנשים הנאורים החושבים. הלו, אנחנו היינו, מכירים וראינו, שום מחשבה, שום כלום. שום כלום. עבור רק התורה, רק המוסר, דוחף את האדם לחשיבה לא קונבנציונלית, לחשיבה של ביקורת אמיתית. הם כביכול ביקורתיים, וזה שטויות. הלא אנחנו מכירים את החיים האלה. הלא אנחנו יודעים את הרמאות שהיצר מרמה את כולם. זה מה שאומר כאן רמח"ל. האדם החושב על זה קרוב אליה מאוד, והחכמים הולכים הלוך וחשוב תמיד. לא יפנו דעתם מזאת, ולכן הצליחו בכל מעשה. החכמים האמיתיים, הם כל הזמן חושבים, אני מתקדם או לא מתקדם, נסוג או לא נסוג, עולה, אני בטעות או לא בטעות. ולכן הם מצליחים תמיד. כי הם לא מפספסים את העלייה. אך הממעיט לא ימעיט מלהיות לו קביעות, לפחות זמן קצר ביום, לשים אל ליבו עם מעט ועם הרבה, כי אז תצליח את דרכיו ואז יזכה. כן, לזה קוראים חשבון הנפש. זה מכונה בזוהר הקדוש, מרי דחושבנה. מרי דחושבנה פירושו אנשים שעושים לעצמם חשבון הנפש. חשבון הנפש, לא עושים. אני אספר לכם סיפור אמיתי. אחרי קום המדינה, היה מנהיג כאן שקראו לו בן גוריון, בן גוריון. ומה אני אגיד לכם? אני זוכר, הייתי ילד, כולם רעדו ממנו. כולם ידעו, יש אלוקים מספר שתיים זה בן גוריון. הוא אבינו, הוא מלכנו, הכל. הוא מביא את האוכל, הוא מגיע את המדינה, הכל, זה היה משהו לא יאומן. והוא החשיב את עצמו גם לפילוסוף. הוא חושב את עצמו לדעת התנ״ך, והוא גם נסע למנזר הודי לעמוד על הראש, ללמוד יוגה, כזה. היה בן אדם באמת מיוחד. אז יום אחד הוא כינס בבית שלו את כל אנשי הרוח של המדינה. קראו לזה מפגש הסופרים, שהם צריכים כולם לרתם, להעלות את המצב הרוחני במדינה. לא שתחשבו שאדם דתי, אנטי דתי, שאין מה לדבר. טוב. אז היה אחד פילוסוף. במדינה היה אחד פילוסוף, עולמי, מפורסם. גם הוא לא דתי, שלא תהיה טעות.
אבל הוא החשיב את עצמו שהוא לא יודע קבלה וזה. קראו לו מרטין בובר. מרטין בובר. אז בן גוריון התחיל להגיד, הקמנו מדינה וככה, וצריכים לחזק את העם והכל. אז מרטין בובר שואל אותו, הקמת את המדינה? בשביל מה? אמרו לו, מה זה בשביל מה? שיהיה לנו ביטחון. בשביל מה? מה זה בשביל מה? שנוכל לעבוד ולחרוש ולהתפרנס בכבוד? בשביל מה? כאן הוא כבר לא יכול יותר זקן. מספיק כבר מהשאלות השטותיות האלה, גם אתה לא יודע לענות להם תשובה. זהו, המשיך הלאה. בשביל מה? כל ספר גואלת בנוי על בשביל מה? מה יתרון לאדם? ככה שואל קהלת. מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? ובאו חז"ל ופרשו, תחת השמש אין יתרון, אבל למעלה בשמש יש. מה? מה את שואלו מזה? תלכו לראות לבית הקברות, כולם קבורים, גם העניים וגם העשירים, גם החזקים וגם החלשים. אולי אחד יש לו מצבה ב-5,000 שקל ואחד ב-500,000, בסדר. הביא שיש גדול, הביאו מנופים להרים אותה, אז מה? מה יצא? כלום. מה יתרון לאדם? אבל למעלה מהשמש יש? בן אדם שכאן בעולם ידע שהוא הולך לעולם הנצח והשאיר את הנשמה שלו בתורה, בעבודה, ביראת שמיים, בין אדם לחברו, תיקון המידות, או-הו, יש לו יתרון, למעלה, הוא בנצח. בנצח נצחים, הוא ביתרון גדול, הוא בעדיפות גדולה, הוא בענה עצומה. זה שאמר שלמה המלך, זה שהוא מסביר כאן. אם הוא יחשוב על זה לפחות קצת כל יום, אז הוא יבין. למה לא קירים בחר באברהם? כי אברהם היה איש אמת. כי אברהם לא התחשב מה אומרים עליו ומה יגידו עליו. הוא לא התחשב מה אבא שלו אומר ולא אומר. הוא לקח מקל שבר את כל הפסלים של אבא שלו. ואבא שלו הלשין עליו למלך. ואמר למלך שישרפו אותו. אבא שלו פתח לו את התיק. תראה, הוא לא הזיז לו. אברהם עשה חסד עם כולם, בלי שום חשבונות. למה הוא עשה חסד? כי זה רצון השם. הקדוש ברוך הוא טוב לכולם, טוב ומיטיב השם לכולם. וככה יצחק ויעקב ודוד וכל אבותינו ורבותינו בכל תולדותינו ובכל גלויותינו. זה מה שבן אדם צריך לחשב לעצמו. אז אני רוצה גם שאלוקים יאהב אותי. אני רוצה גם לזכות, כמו שאומר דוד המלך, ואני קרבת השם לי טוב. אני קרבת השם לי טוב. זה הטוב האמיתי היחיד. כל שאר הטובים הם בערבון מוגבל. מה שבאדם חושב היום זה טוב, מחר הוא חושב שלא. מחרתיים הפוך. הכל העולם מזוגזג. ואם פעם בעבר לא ידעו את זה, כי לא היה עולם של תקשורת, כי אנשים חיו באיזה כפר קטן, שם נולדו ושם מתו, הם כולם יודעים את הכל. היום כולם יודעים את הכל, שהכל בלוף אחד גדול. התורה שר אחד היום במפלגה הזאת, בעוד שנתיים הוא במפלגה הפוכה. אותה מפלגה שהוא כלל אותה, עכשיו הוא פתאום שמע שר במפלגה היא. עוד שנתיים הוא כבר מפלגה שלישית, שעליה בכלל הוא שפך טונות של בוז. למה? שם נתנו לו מכונית יותר גדולה, זה הכל. אין. אתה פתאום היום רואה שהכל שקר. ואלה סקרים בדוקים. אין לאנשים אמון לא בממשלה, לא בכנסת, לא בצבא, אפילו לא בית משפט. יודעים שסך הכל זה עולם של אינטרסים ואינטריגות. כשכביכול עוטפים אותם באידיאולוגיות. אין. אין. מותר האדם ינבא מעין. אבל למרות זאת, העולם ממשיך לזרום. כי הם לא יושבים וחושבים, אז מה אני צריך לעשות?
סך הכל מצב מיואש, אבל מה אתה צריך לעשות? זה שאמר הלל, אם אין אני למי לי. אחר שידעת זה, היות המסע הזה עליך להתבונן ולהשכיל על זאת. אתה השכילך ואורך, מה הדברים אשר עליהם תעמוד להתבונן ולחקור? עכשיו אומר לנו רבינו הרמח"ל, קדוש השם, קדוש השם, שהוא זכה לגילוי אליהו ולרוח הקודש כאלו, וגדולי המקובלים בכל הדורות. הגאון מווילנה אמר, שאם הוא היה חי בימיו, הוא הולך ברגל מווילנה עד איטליה ללמוד אצלו תורה. כך אמר הגאון, תבינו מי זה היה. אומר רמח"ל, עכשיו אני אתן לך את התדריך. מה אתה צריך לעשות בשביל לעלות מעלה מעלה? וזה כבר אנחנו נראה בעזרת השם בהמשך.